בעקבות מחאה של תושבים נוצרים ביפו, לא יעלה המחזה חברים מספרים על ישו, שתוכנן להיות מוצג בתיאטרון הערבי-עברי בעיר בשבוע הבא. המחזה שכתב ב-1972 עמוס קינן נפסל אז בצנזורה ובבג"ץ, והשנה הוא הועלה בחוג לתיאטרון באוניברסיטת תל אביב בבימויו של רועי הרץ רוסו. רצו לומר ערב טוב לבמאי ההצגה רועי הרץ רוסו, ולמנהל האומנותי השותף של התיאטרון הערבי-עברי ביפו, יגאל עזרתי. ערב טוב. ערב טוב לך. רועי, אני רוצה להתחיל איתך, תגובה שלך על ההחלטה בסוף לא להעלות את ההצגה. ברור שזה פשוט חבל לי מאוד. אני חושב שההצגה הזאת היא כמובן לא התכוונה אף פעם לפגוע ברגשות של אף אחד, אלא בטח לא רגשות של נוצרים, יותר הכוונה היא לעשות חשבון נפש עם עצמנו, עם הצד היהודי במדינת ישראל. זה חבל לי מאוד שלא תעלה. יגאל, אתם נראה לי שיוצאים נזכרים בכל מקרה, גם אם ההצגה לא עולה וגם אם היא עולה, אתם קיבלתם חשיפה לתיאטרון שלכם. הנקודה היא לא החשיפה, אני מודה שהנושא הזה מאוד כואב, כי באמת יש פה קונפליקט. מצד אחד אנחנו, הצגה אורחת שביקשה להופיע ואנחנו רצינו לאפשר לה להופיע. מצד שני, ברגע שראינו את המחאה שזה גרר ביפו, אתה רוצה לומר לי שלא ציפיתם לכזאת מחאה? בכל זאת זה גם מחזה שנפסל בעבר, הוא מחזה מאוד בוטה, יש לומר. הרגישויות הן מאוד מגוונות בחברה הישראלית. היום בצורה, אני יכול להגיד בצורה אפילו פסימית, שליהודי שעושה תיאטרון כמעט אין מחאה. תיאטרון כבר הפסיק להיות אותו גוף שפעם אנשים היו הולכים מעל בריקות. דווקא במגזר הערבי יש הרבה יותר רגישות בנושא הזה. ולכן יש רגישות, בפרט שמדובר בתיאטרון ערבי-עברי, בפרט שמדובר בתיאטרון שקיים ביפו. אתה יודע, זה לא לעשות את זה בהבימה בתל אביב, לצורך הדוגמה. את צודקת, אני ראיתי את הוידאו של ההצגה וקראתי את המחזה, ובעיניי, אני מסכים עם רועי, המחזה הוא על הישראליות, כל העניין של ישו הוא סימבול, הוא אלגוריה. ברור שעמוס קינן לא רצה לטפל בישו, הוא רצה לטפל דווקא בישראלים, והוא לקח אלגוריה, אבל פתאום הבנתי שאנשים לא מתייחסים לרמה האלגורית, אלא ברגע שיודעים, מחזה נקרא חברים מספרים על ישו, אנשים נכנסו לאינטרנט וראו את הפסיקה של בג"ץ, ואי אפשר היה לעשות כלום. בואו נראה לצופים, שכרגע לא יכולים כך לראות את ההצגה, בואו נראה להם קטע. מה בהמשך? מאיפה אתה בכל זאת יכול להעלות את ההצגה? עדיין לא, בעיקר התעסקנו עם להודיע לכולם, מי שרכש, שאנחנו באמת מבטלים את ההצגה. עדיין לא מצאתי בית חדש. אני מקווה מאוד שבאחד התיאטראות בתל אביב נוכל למצוא. אבל אנשים ביפו, ברגע שהם נכנסו היום בגוגל, אתה שם חברים מספרים על ישו, ואתה רואה את כל ההיסטוריה של ההצגה. והדבר הראשון שעולה זה פסיקת בית המשפט, הבג"ץ. שאני לא מתרגש מבג"ץ, אבל אנשים כנראה התרגשו, כי ראו בג"ץ אומר שפוגע ברגשות הנוצרים. בגלל נצטט מה אמרה בכלל במועצה לצנזורה, שגם היא פסלה את ההצגה. המחזה פוגע ברגשות דת של אנשים בעלי תחושה או אמונה דתית בכלל, ובמיוחד ברגשותיהם הדתיים של הנוצרים. א', הצנזורה בוטלה ב-74, איזה שנתיים אחרי זה. אז זה בכלל לא שאלנו את השאלה. מי שמתייחס עניינית, אז באמת יש שם ישו, ושואלים את הגיבורה אם הייתה פעם זונה, והיא אומרת שכן. עכשיו, ברגע שנוצרי שמע על הדבר הזה, אז באותו רגע זה כבר קו אדום. לא, אבל אם זה היה נניח חברים מספרים על אלוהים, או חברים מספרים על מוחמד, דברים כאלה היו עוברים את ההצגה? על מוחמד לא היה עובר, בגלל אני אומר, יש הרגישות, אנחנו יודעים מה קרה בעולם המוסלמי עם הקריקטורה של מוחמד. הנושא, יש הרבה יותר חשיבות למילה. אולי בגלל התיאטרון העברי שכל כך התפתח, אנחנו כבר קצת נהיינו אירונים וציניים לגבי בכלל מה כבר אפשר להגיד. לצערנו בתיאטרון הערבי-עברי לא נוכל לראות את זה. כרגע באוניברסיטה אפשר יהיה לראות בתל אביב? לא, באוניברסיטה אנחנו הצגנו אני מאמין שלא נציג, אבל אם לא נמצא מקום אחר, יכול מאוד להיות שנעלה את זה שוב באוניברסיטה. אני מאמין שנמצא בית אחר. תודה רבה לשניכם. תודה לכם.